עוד מתיחה קטנה, פוקס נובמבר. תיישר, תיישר! העבר שלי כבר מראה פלוס. פוקס נובמבר, גולף זולו, אמרה. עוד פוקס נובמבר ממריא על 3-2, גורל עוד ארץ. עדיין יש שם ציפורים, שים לב. ציפורים בטח. כן, אבל יש לו, הנה, פלוס 4 קצת. וואו, איזה יופי. היה סקרב הבחור. זה יופי, אבל הוא ממורכז, תראה מה זה, הוא עם הציפורים כל הזמן צמוד. עכשיו 2.5, 3, 4, 3.5. זה המקסימום. כן, אחלה ראות. זה בדרום שם, אבל איזה ה-1950. אותו בכוסרת השנייה. אוי, נו, איזה שטויות.
אני רוצה להתחיל עם תחילת מסלול, שווה זה אין את המוח. מינוס חצי. אנחנו לא מאבדים הרבה. כן, לא הרבה. תראה איזה יופי, הערובה של זה, רואים אותה. כן. נכון. 2000. רוצה לעשות פניות קדות, או שזה קצת יותר גרוע, איפה הציפורים שלנו? אני חושב שהחוט פה לא מסודר טוב גם אצלי בגלל בגלל הגשם רואה שהמנה נמוך מאיתנו? קרוב אלינו מעל ה... כאן, כאן, מעל ה... לא יודע מה זה שם כן תימן גולזול, רואים ציפורים באיזשהו מקום? מערב לשדה איזה יציב, יואו! אבל זה תמיד יש. יואו. כן. או שכן או שלא. 0-0-0 ומציבים טוב, עברנו פה דפוק. לא, אני במינוס 0-8 עכשיו. איפה הציפורים הם? רואה ציפורים?
שישי, זו טיסה רגועה. לא היה דבר כזה. אתה כאילו טס בג'מבו באיזה גובה 30 אלף רגל מבחינת השקט והיציבות. כן, אני רואה על הקרקע מתחתנו. הנה, יש לך עוד טיפה בצד ימין, תסתכל. איך צד ימין? לא, לא, הם לא מסתובבות שם. תיישר, תיישר עכשיו. אני אגיד לך אם יש משהו. יש דרומית. כן, תעשה לקחת את זה, אולי נצליח. הנה, אנחנו עולים. אבל ממש קצת. אנחנו 700 וכדאי שנתחיל זה. יום ארוך. 650 מהפש. שמאלית לא תוכל לקחת. כן, כן, אם אתה רוצה, נו, מה, עזוב, לא נראה לך, אז... כי באמת הוא יבש. אתה רוצה לעלות עוד פעם או לא? אני רוצה, כן. זה יש לך ציפורים. זה משהו יתקרה. הוא מתמזרחי. כן. כן. אתה גבוה מאוד. אתה עמוד מעבד. עדיף להגיע עם עוד פוטנציאל. לא, לא, כן, בסדר. הבסיס שלך הוא קטן. הגובה 110, מהירות 110. לא כדאי שיקח אותו קצת לאחור? מה?